רעננית? כן. כן? מוזמנת להצטרף אלינו. גם מכירה אותי במקרה. מי? שרונה. יואו! מה, אתה יודעת השתנתי? וואי, מה העניינים? כן, השיער שלך נהיה בלונד, יפה לך. תודה. איזה קטע. בדיוק. נו, אז בואי תסבירי מי אתם. יום חמישי בשעה 7 בערב, אנחנו עושים הפגנה פה במועצת העיר נגד האגרת שמירה, נגד הארנונה ונגד כל מה שקורה בעיר הזאת. אז 7 בערב, כל מי ששומע להגיע, יד לבנים, 7 בערב נכנסים לישיבת מועצת העיר. עיריית רעננה. עיריית רעננה. אני לבלוג שלי, אני גם פעילה בכל מיני ארגונים. אוקיי. לא, צילמתי גם ברוטשילד, אבל פה זה נראה קצת, צריך להחיות את זה. בטח. תגידי, מי מנהל פה את העניינים? יש פה כמה כאלה שזאתי למשל, אבל היא לא תהיה פה בשבת. אז אנחנו נבוא לו. אז זה כאילו דתיים? רק היא יכולה יותר לא. באמת? כן. ואני לא יכולה ככה, אתה מוכר הדף שלי. אבל לא. לא מדברים ככה. תראו, שיושב איתכם אילן כהן, הוא קורא לעצמו נציג השכונות. תסלחו לי לשאלה הלא יפה, איזה שכונות יש בדיוק ברעננה? לבבר, סליחה, אנחנו לא מדברים, אנחנו מקשיבים. אחר כך נדבר, שואל אבל אותך, הוא תחליט, אמרת תנו לי דקה, אל תדברו. לא, הוא שאל מה בשביל הכוונה שלי? שימשיך. הוא אומר לי נציג השכונות, איזה שכונה יש ברעננה? אתה מחפש משכורת להיות בעיר? אל תחפש לבוא על אלה שיושבים פה היום. והם מחפשים דירה ואני מצדיק את זה. לא יקנו דירה ברעננה. זה לא יצא לפועל. זה יצא וחצי. זה יצא וחצי. אם לי יש אדמה פרטית, אני לא אבנה בשבילך כזוג צעיר, אני אבנה בשביל להרוויח. הממשלה צריכה לתת אדמה בשביל שלזוג צעיר. אבל יש להם עוד ברעננה עוד אדמות. מספרת לי מה המצב של האדמות ברעננה, אני מכיר כל מילימטר פה. כל עשב אני מכיר. נו. אני הכל מכיר. נו, ואין לבנייה לזוגות צעירים שלה. אפילו אם יש, הממשלה לא כל כך מהר תפשיר אדמות לבנייה. למה? עכשיו. כי הממשלה מעוניינת שתקני דירה ב1.5 מיליון, 2, שהיא מרוויחה 700,000 שקל בדרך. אבל אולי עכשיו יהיה שינוי כל מה שקורה פה. השינוי שיהיה... זה מה שאנחנו מחכים, לשינוי. השינוי במקום 2 מיליון ירד ל1.5 מיליון, עדיין לא... גם לא טוב, לא. עכשיו אני שואל שאלה תמימה. אסור לגור ליד נתניה? אסור לגור בצור יצחק? למה? מי רוצה? כל התל אביבים האלה שאומרים לי, אני לא יכול לגור ברמלה או בלוד. למה? אבל אם אני ילידת רעננה ואני רוצה להישאר ברעננה, סליחה, אם אני ילידת תל אביב ואני רוצה להישאר בתל אביב ליד המשפחה שלי. את רוצה להישאר ברעננה? אני ילידת, בוא נאמר. את רוצה להישאר ברעננה? יש לך כסף לקנות פה דירה? נו. יש לך? מה זאת אומרת? נניח, אז אני אצא מפה, אז אתה מדבר כמו חופרי. אבל אין לך אז אתה מדבר כמו חופרי עכשיו. אתה על בדיוק זה מדבר כמו הוויכוח, מה חופרי. זה על להפסיק? זה אנחנו נלחמים. אני שואל אותך שאלה תמימה, בן אדם שיש לו אדמה פרטית ברעננה... אני לא מדברת על האדמה הפרטית שלך. הוא לא יבנה בשבילו. אני לא מדברת על האדמה הפרטית שלך. אדמה פרטית, גם לי יש למה אדמה הוא פרטית. דואג? את יודעת למה הוא דואג? נו. הוא דואג שיהיה לו מי שישכיר את הדירות. לא יהיה לו, ושלא- לא יהיה לו במחירים את גבוהים, לא יהיה לו. את מבינה? את מבינה את הקטע? בוודאי. אבל מה, מצד שני, אני לא רוצה שאנשים יקנו דירות, לא ייתן להם משכנתה, אני נותן להם 60%. איפה אנשים את צעירים? יודעת מה היו צריכים לעשות כל אלה שמשכירים דירות? איפה צעירים יביאו 40%? היו צריכים להודיע לכל בעלי הדירות, תקשיב, תשמע, לי יש בית, אני בראשון נלחמת פה לאוגוסט. בשביל הריב, בשביל השמירה ובשביל הארנונה, אני לא צריכה את הבית המסריח לכל שלהם, בעלי לי יש. הדירות, בראשון לאוגוסט אנחנו חוזרים הביתה. שער אתה והדירה שלך ריקה, תזדיין. בכללי, אתה מבין? לעשות עליהום. ואז אני אומר לך, בחייך פה, אל תתראה, בתים 2005. תודה, אנחנו מדבר ככה. הוא צריך קליינטים, הוא צריך פרנסה. אבל מה אכפת להם מאיתנו שאנחנו חושבות? אני צריכה להילחם, לשרוד כדי לפרנס ולתת קורת גג לילד שלי. לא, הוא הגיע למה שהגיע, כל הכבוד לו, הלוואי עלינו. מבינה? על מה? הממשלה הלוואי יותר עלינו. מזה. צריכה לעשות מה? צעד נמרץ. אני בטוחה שהוא עבד בשביל מה, שיש לו וגם הוא. שמתגייס אם אתה משתחרר, יש לך 250 מטר לבנות בית, או בדרום או בצפון, תבחר. אתה משתחרר קצין, אני מבטא אותך לחתום קצונה, תקבל 300 מטר. אם תחזור לדוגמה סגן אלוף, תקבל 400 מטר. עכשיו אני שואל שאלה תמימה, ילד בן 23,
שמשתחרר מהצבא אומר אני אסע לאוסטרליה. אני מכבד אותו, כי אין לו פה אחיזה בקרקע. נכון. אבל ילד ערבי בן 25, הוא בונה יש לו חופשי. וילה במולדובה. רק לי רעיון. החשמלאי שעובד איתי גר בדירה בטייבה, הסלון שלו פי 2 מהדירה שלי. הבנת את ההבדל? תקשיב, 120 מטר. אני אומר שצריך להוריד לערבים את כל הזכויות ולתת אותם לא הערבים את הזכויות, הם שולטים במדינה מוטה. הם שולטים. ומי שנותן להם לשלוט זה הכלבים האלה. למה אני צריכה לפרנס אותה? יש לך 3 שנים בצבא, נכון? ב3 שנים האלה אני מעלה 200 טרקטורים. את יודעת שאני הולכת בבית משפט, אני נלחמת על המזונות של הבן שלי ואני שומעת העצות על הדירה שהם קיבלו חינם מהמדינה שהאשתו לא תקבל. ומה אני קיבלתי שבאתי? אשתי רדפה. זאת אומרת, התחתנתי איתה והיא נכנסה לדירה. מבינה את האבסורד הזה? אני רבה, לא חלטה, לא חלטה. אישורים, שאתה יכול שהמדינה... כן. לא עובדים. כן, אני רוצה, כן, תדבר איתי. לקמנו והשתוללנו ודורית בייניש מקלט המשפט, יש לו משפט חדש. במקרה השני שלנו, הוצאנו לפני הם באים לראות את העולים. אני קבלן. באים לראות את הכבשים. כל אזרח שתרבו בתוך האזרח של עצמו. אני יכול ללכת לקנות. ללכת עד הפארק, יש פה כבשים. אז מה אני אגיד להם? הבעיה, סליחה אדוני, אנשים עובדים. שאתם מקבלים 60% או 70% ומעיינים סליחה, אבל יש אנשים שכן יכולים לעמוד. אני משלמת שכר דירה כל השנים, למה שאני לא אקבל זכאות? אני לא יכולה לחסוך כסף. בשבילי החיסכון כסף זה המשכנתא שניתנו לי. אז אל תיתנו יש הפגנה ביום חמישי בשעה 7 מועצת העיר. לא גיבשתי דעתי לגבי זה, אני גם אתה רוצה פחות ארנונה? אתה רוצה פחות שמירה? אתה רוצה פחות לשלם כסף? אתה רוצה לא לנסוע בדלק שעולה כמו דלק? למה יש לך אפשרות איך תחיה אם לא תקנה דירה? השכירות פה הרי אוכלת לך את כל ה... יותר גרוע מהמשכנתא. אין לך, לא נותנים לך לקנות. לא לקנות ולא שכירות. בקטע שלה, אני עם ביבי, למה? היא לא יכולה לקנות דירה, נכון? אני כן יכולה לקנות דירה. אם אני יכולה להשכיר דירה, אני יכולה לקנות דירה. אני מעדיפה על המשכורת שלי. את נולדת בחודש שביעי, את יודעת גם להקשיב? כן. אבל היום החבר'ה נאבקים, יש פה אנשים שיש להם דירות. אתה לא יורד לסוף דעתי, זה מה שאני... מעמד ביניים שיוצא... תקשיבי ודרדי לסוף דעתי. אני לוקח את ביבי מצד אחד ואומר, אני מסכים עם ביבי. אני לא רוצה שתקני דירה. ומה הסיבה זה הכוונה שלו. תקשיבי רגע, תני לו לסיים. אבל אני רוצה שתגורי בדירת 4 חדרים ב-2000. מקובל עליי. זה נקבע לפי מדיניות. מקובל עליי. ואז אני יכולה לחסוך. את הבנת את זה, אבל ביבי לא אומר את זה. נכון? הממשלה שלך החליטה להקים הוא לא רוצה. שוק כלכלי של... הוא לא רוצה. אני אומר לך, אני הולך עם ביבי, אני איתו. אז זה מה שאני אומרת. אני הולך עם ביבי רק בגלל האידיאולוגיה, לא בגלל הכלכלה. זה ההבדל בדיוק. הרס לנו את הכלכלה על האידיאולוגיה. מיליון באו וכל הנטל של... מיליון, לא תגיד 100. מה זה שרון? ומה מה 300,000 דירות? זה עבודה. מה אתיופיה? וזה מה שיעשו עכשיו. אם יעשו את זה. לא בגלל שאנחנו חס וחלילה שונאים. לא תשמע ב-2000. אנחנו פשוט... לא, לפני 20 שנה. אנחנו רוצים... 1990, 20 שנה קיבלו מיליון עולים מרוסיה. באתם בדיור, אני יודע מה שאני אומר. באתם בנצרת, באשדוד, במאי 1990. عملية السلام الكاذبة واللانهائية ونحن نرفض التفكير بأن حريتنا يمكن أن تكون مشروطة بإرادة الطيب أو رئيس الدولة. אנחנו כאן כדי לתבוע את העצמאות